שלום, אני גיל ויינשטיין, אני במאי סרטים דוקומנטריים. במהלך החודשים האחרונים ליוויתי ותיעדתי את איחודה ההיסטורי של להקת פסיפס. למי שלא מכיר, פסיפס היא אחת הלהקות המקוריות והמהפכניות ביותר שהשפיעה על המוזיקה הישראלית בארץ. כששמעתי שפסיפס מתאחדים, עבר בי רטט אורגזמי של התרגשות. במשך כל הקריירה המקצועית שלי חלמתי לעשות סרט בעל חשיבות היסטורית. ולפני כמה חודשים נפלה בחיקי ההזדמנות הזאת, ואני מאוד אשמח אם תצטרפו אליי לכמה מהרגעים המרגשים שזכיתי לתעד במהלך החודשים האחרונים. אבל מה, אני מקשקש, אני מציג בפניכם את פסיפס, הלהקה. עדי אזולאי, סולן ותמלילן. עדי, מה החיה שלך? אגור. שיקו אשר, גיטריסט ופזמונאי. שבלול. איתן גפני, מתופף. What? יואב סירוטה, גיטריסט. Concha tu madre, pedazo pendejo, idiota, maricón, hijo de puta. Cabrón. איתי, בסיסט. אני יכול להחליף את החיה שלי? עדי אזולאי נולד בשני למאי 1981, בדיוק ביום בו שילח המוג'הדין איגרת לחומייני. בגיל 3 חלה במחלת החצבת, בעקבותיה נשאר חרש באוזן אחת. למרות היותו מוגבל שמיעתית, עדי גילה כישרון מוזיקלי יוצא דופן. מאוד יוצא דופן. בבית הספר היסודי על שם שער האריות, פגש את מי שלימים יהיה בן זוגו. לעשייה, משה שיקו אשר. שיקו נולד ב-14 לאפריל 1981, בדיוק ביום בו נחתה לראשונה המעבורת קולומביה ממשימתה הראשונה בחלל. הוריו של שיקו ידעו לו עתיד מזהיר כמהנדס, אך שיקו הצעיר חלם להיות מוזיקאי. בגיל 13 קיבל את הגיטרה הראשונה שלו, בגיל 14 קיבל את המיתרים והחל לנגן. חמושים בחלומות משותפים, עדי ושיקו הקימו את להקת פסיפס. בגיל 21 חלומם הגדול התגשם, ולהקת פסיפס הופיעה לראשונה במועדון הפטפון בתל אביב. במהלך טיול בדרום אמריקה עבר בין השניים חתול שחור ודרכיהם נפרדו. עתידה של להקת פסיפס היה מוטל בספק. איתן גפני, ה-13/5/1978, בדיוק ביום בו ביקר זן מאסטר וו בונג בארץ. מאז ומתמיד היה איתן מתופף, וכך בגיל 13 עקר איתן עצמאית לניו יורק על מנת להגשים את ייעודו המוזיקלי. במרוצת השנים לימד את מיטב המתופפים בעולם את יסודות הטיפוף המודרני. בשנת 2007 חזר לארץ על מנת לאחד את להקת פסיפס. יואב סירוטה, ה-13/5/1978, בדיוק ביום בו נולד איתן גפני. יואב גדל בבואנוס איירס ותמיד חש זיקה לישראל ולמוזיקה. בגיל 15 החליט לנטוש את ישיבת בת רחב ולהשקיע את מרצו בנגינה וירטואוזית על גיטרה. כשהגיע לגיל 29, בשנת 2007, בעקבות דחף בלתי מוסבר לעסוק במוזיקה בישראל, עשה עלייה.
לארץ. איתי הוא חידה שעוד לא הצלחתי לפענח. מה שקרה היה די מפתיע. התפרקנו וכל אחד הלך לכיוון שלו. אני אישית הלכתי שמאלה. ועם הזמן גילינו שההקלטות נדירות שלנו מצאו את דרכן לאינטרנט. You know, when I first heard these guys on the internet, I was fucking blown away, man. I mean, it felt like in that moment, the only thing I could do is drop everything else I'm doing in that point of time and just head back to Israel to play with these, you know, fucking amazing musicians, man. ההשפעה שלהם בולטת בכל מיני תחומים. למשל, אני בטוח שעברי לידר לקח הרבה מהרעיונות שלו ללכת לאלקטרוניקה מהם, למרות שאצלם זה היה מאוד בסיסי כזה. פורטי סחרוף זה ממש כל התקופה של הקאמבק שלהם, כל מה שהם עושים בשנים האלה, ברור לי שהם מושפעו מפסיפס, כל המעברי גיטרות האלה, כל הריפים. למרות שבפסיפס אין בכלל ריפים, יש רק אקורדים, אבל אתה שומע שברי מנגן, שהוא שמע אותם, זה בטוח. עוד אנשים שאני מרגיש שממש הושפעו מהם, עידן רייכל, העניין של מיזוג של דברים מחול. סנדרסון, שבעיניי הוא גדול הגיטריסטים בארץ, הוא נשמע שונה בתקליטים האחרונים, ואני בטוח שזה בגלל שיקו. הוא פשוט יודע מה הוא מדבר עכשיו בשיקו הזה. שילמתי את הסולואים של שיקו, יש שם סולואים מטורפים. למדתי את זה בעל פה, אחר כך גם גנבתי קצת חלק מזה בשירים שלי. כשהתפרקנו אז היה נראה לי שהחלום שלי להיות מוזיקאי די נגוז. ופתאום גיליתי שאנשים רוצים שנחזור. אם אנשים רוצים שנחזור, אין לי שום בעיה ששיקו שוב יעמוד מאחוריי ואני אקבל את זה כמו גבר. זאת אומרת, אין לי שום בעיה לשים בצד את כל משקעי העבר ואני פשוט אבלע את זה. זאת אומרת, הסכמנו לעשות קאמבק וזה. יאללה, ידיים! יאללה, פסיפס! לא מאמין שזה קורה לי. Let's play some fucking music. Puta madre que le parió. גו פסיפס! בפרקים הבאים, מה בדיוק קרה בין עדי לשיקו בדרום אמריקה? האם החזרות לאיחוד המתקרב ילכו כשורה? כיצד הגיע יואב לנגן עם פסיפס? מה חושב חמי רודנר על הלהקה? והאם איתי יגיד משהו? מתישהו? Hi, this is Ian Anderson from Jethro Tull. In all my years of traveling around the world, I have existed for only one thing. The chance to come here to Israel to see my good friends, Psiphas.